עם ישראל הקדוש, עם ישראל היקר, היום בעזרת השם יתברך, אנחנו מקבלים את התורה בעזרת השם יתברך. ברוך השם, אמרנו לקדוש ברוך הוא נעשה ונשמע. לא שאלנו, לא חקרנו מה יצא לנו מזה, איך יצא לנו מזה. ברוך השם, תודה לשם יתברך, נשבענו בשבועה לקיים את רצון אבינו שבשמיים. אני מצטערת שהזמן קצר ככה, ואנחנו רגע לפני החג, אבל הייתי חייבת לעלות לכאן בעזרת השם יתברך כדי לחזק ולהתחזק אתכם ביחד, שאנחנו נמצאים ביום כזה קדוש, אומרים מה שהיה הוא שיהיה, ואותו זמן שאיר שם אז, באותה תקופה של מתן תורה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, והיה קולות וברקים ורעמים, והיה את כל הזמן הזה, הזמן הקדוש, שכל החולים התרפו, וכל הכל היה מושלם, כן? כי איש אחד בלב אחד קיבלנו על עצמנו את התורה, אז אותו זמן ואותו אור יורד לעולם גם היום בלילה, בעזרת השם, היום בערב. וזה זמן כזה מקודש, וזמן כזה חשוב, שאנחנו חייבים לקחת ולשנס מותניים בעזרת השם יתברך, ולנצל את הרגעים האלו להתפלל בעזרת השם יתברך לגאולה שלמה ברחמים, שימתקו כל הדינים וכל הגזרות מעל כל עם ישראל. תדעו לכם, עם ישראל הקדוש, עם ישראל היקר, אנחנו רואים בחוש, בחוש, מריחים את המשיח. רואים בחוש איך הגאולה ממש קרבה, ואנחנו ממש בכל רגע יכולים, הקדוש ברוך הוא יכול לגאול אותנו מכל האיסורים האלה, וזה הכל תלוי בנו ובידיים שלנו, כל אחת ואחד מכם, עם ישראל, בעזרת השם, כמו שקיבלנו ואמרנו לקדוש ברוך הוא, אבא, נעשה ונשמע בזמן מתן תורה, בזמן הגדול הזה, כמו שאמרנו אז, בוא נעשה את זה גם היום, גם עכשיו, ברגעים האלה, שעם ישראל ככה נמצא בדוחק, היה את הקורונה, את המגפה, אחרי זה רבי שמעון בר יוחאי, שזה אסון כבד, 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 שהביא איתו עוד אסון, שזה כל מה שקורה לנו עכשיו. ואם אנחנו לא נתעורר בזמנים האלה, לחזק את עצמנו לתשובה, לזעקה לקדוש ברוך הוא, כל אחד בלב שלו יודע, אין אדם, כל אחד יודע בקיצור מה הוא צריך לתקן. כל אחד יודע, ונשים יקרות, בנות ישראל הצדיקות, כבר אמרתי ואני אחזור על זה בשנית, בזכות נשים צדקניות ניגלנו, בזכותם עתידים להיגאל. ובמה זכו עם ישראל? שנשים צדקניות יגלו אותנו ממצרים. במה זכינו? במה הכוח של האישה? היה הצניעות שלה. והצניעות של האישה זה כוח גדול שיכול לבטל ולמתק את כל הדינים והגזרות מעל עם ישראל. את שומעת, אחותי היקרה, מה הכוח שלך בידיים שלך? יש לנו כוח, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוח הזה ואת המחמאה הזאת, ואנחנו חייבות לקחת את זה ברצינות, חייבים לקחת את זה ברצינות ולהבין שהצניעות שלנו יכולה למתק את כל הדינים מעל כל עם ישראל, את כל הדינים, כל מה שאנחנו רואים עכשיו, את כל מה שזורקים עלינו. תדעו לכם, אנחנו בכוח שלנו, נשות ישראל, יכולות לבטל את זה ולמתק את זה. בכוח שלנו, של בנות ישראל הצדיקות. אז אני קוראת מכאן בעזרת השם יתברך, לכל בנות ישראל החשובות והצדיקות. אנחנו נשבענו שבועות מלשון שבועה, נשבענו לקדוש ברוך הוא שאנחנו נעשה ונשמע. קודם נעשה את מה שמוטל עלינו, את מה שאתה רוצה הבא, אחרי זה נשמע מה יצא לנו מזה. אז נכון, אז היצר הרע בא ועורב לאדם בכל רגע ורגע מחדש, הבא להורגך, השכם להורגו, תקום מתשכם. תשכימי להרוג את היצר הרע, אל תתני כוח ליצר הרע בזמנים האלה. תתחזקי כל אחד מה שיכולה בעניין הצניעות. זה חשוב ביותר, חשוב ביותר להציל את כל עם ישראל מכל הגזרות, מכל הדינים. אנחנו רואים את זה בחוש, צעקנו על זה כל כך הרבה זמן. אם תראו את הסרטונים אחורה, אם הייתם מגיעים לשיעורים, הייתם מבינים שהדברים האלה נאמרו כבר. הדברים נאמרו, וכל מה שאמרנו קרה, לא כי אנחנו איזה נביאים גדולים ככה ויודעים מה שהולך להיות, אבל יש צדיקים גדולים. הצדיק, מה זה הצדיק? זה כמו שבן אדם נוסע עכשיו במטוס וצריך את זה שמכוון את המטוסים, אז הוא יושב שם, הצדיקים יושבים ומכוונים אותנו בדרך, אם אפשר לנחות, אפשר להמריא. אז זה הצדיקים שלנו. אנחנו חייבים להתחזק בצניעות, חייבים להתחזק באמונת חכמים, לדעת שיש את הכוח לצדיקים לפעול עלינו ישועות ולהמתיק ולבטל את כל הדינים והגזרות. ולכל יהודיה בעם ישראל יש בכוח בצניעות שלה, בצניעות שלך אחותי, מה אנחנו עכשיו מסתכלים, איך נתלבש, מה יתלבש, חם לי, לא חם לי. צדיקות יקרות, תאמינו לי, בגיהנום יותר חם. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו, הצניעות של הבת מלך זה המלכות שלה. בואי כל אחת תתחזק, תחשוב עם עצמה מה יכולה להתחזק, אם זה בחולצות, בחציות, במקום פאה, כיסוי ראש, להתחזק בזה. מה זה הפאות? פאות זה מה זה? זה עבודה זרה. מאיפה לוקחים את הפאות, השיער הזה? מאנשים שעושים עבודה זרה, ובזה שהם מוציאות את השיער שלהם, גוזרים לה את השיער, זה העבודה שלהם, מקריבים את השיער שלהם לעבודה זרה, אלה. ואנחנו
רואים פה בחוש איך בנות ישראל הצדיקות והחשובות אפילו לא מבינות את מה שהן שמות על הראש. זה גם עבודה זרה מה שהן שמות, כי אותם אנשים שהורידו להם את השיער זה אנשים שעובדות עבודה זרה, זה השם מרחם, וזה יותר יפה מהשיער שלך, בת מלך צדיקה. אז הצניעות היא חייבת להיות צניעות כמו שצריך, כמו שבת של מלך מלכי המלכים, כמו האימהות הקדושות של בת של מלך מלכים, כמו שהשם יתבח רוצה, בלי הנחות, בלי הנחות, בנות צדיקות, לא לעשות לעצמנו הנחות, כל אחד ימסור נפש, וזה יהיה הצלה של עם ישראל, זה יהיה הצלה של הדור, בעזרת השם, וכל הגברים, כל אחד ישמור את העיניים שלו, והידי שמירת העיניים ישמור את עצמו מהברית, ישמור את עצמו מכל מיני דברים, והכל מתחיל בעיניים, הכל מתחיל בעיניים אצל הגברים. אז בעזרת השם כל אחד יקבל על עצמו, בעזרת השם, עכשיו מתן תורה, זמנים, זמן כזה קדוש, כזה מקודש, אילולה דוד המלך, דוד מלך ישראל, משיח בן דוד, אילולת הבעל שם טוב הקדוש, היה יכול להחיות מתים. מה אנחנו שווים בלי הצדיקים? מה אנחנו שווים בלי השם יתברך? אתם רואים בחוש, תראו איזה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה איתנו, אנחנו רק מתלוננים. כמה טילים זרקו עלינו, וברוך השם, תודה להשם יתברך, בחסדי שמיים מרובים, אם אנחנו ניקח את היחס של הכמות טילים שהקדוש ברוך הוא, ככה, כי אין אדם נוקף אצבע מלמטה, אם לא יחיזו על זה מלמעלה, זאת אומרת שזה לא חמה, זה לא ביבי, זה לא יצחק, זה לא משה, זה לא כלום, אין, מי זה? כל מה שקורה עכשיו בעולם זה השם יתברך, זה רק השם יתברך, הוא בא לעורר אותנו. אז אם הקדוש ברוך הוא בא לעורר אותנו בעניין הזה, בואו נתחזק ביחד, בנות צדיקות, אבא שבשמיים אוהב אותנו, רוצה לגאול אותנו, רוצה להגיד די לצרותינו. זה בכוח שלנו, לנו בצניעות שלנו, הגברים, בעזרת השם, כל אחד יעשה השתדלות מה שהוא יכול, בעזרת השם, לקדש את עצמו דווקא ביום הזה, דווקא ביום המקודש הזה, שזמן מתן תורה, שאנחנו יכולים לשמוע את הקולות, לראות את השמיים נפתחים היום בערב, בעזרת השם, לבקש מאבא, אבא, עדיין, אנחנו רוצים משיח, אנחנו רוצים בניין בית המקדש, תתגלה בעולם, אבא, שיבינו שכל היהודים בעם ישראל יבינו שכל מה שקורה פה זה השם יתברך. לא צריך להשים אף אחד. את מי אנחנו צריכים להשים? רק את עצמנו. אנחנו צריכים לקחת אחריות שכל מה שאנחנו רואים עכשיו בעולם שמתחולל זה הכל, אין הפורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל, ואנחנו יש לנו את הכוח בעזרת השם יתברך למתק את הדינים בעם ישראל, באחדות שלנו, באהבת לרעך כמוך, בצניעות שלנו, בנות ישראל הצדיקות. אתם לא יודעים כמה הצניעות שלנו חשובה, יותר מכל ספר תהילים שנקרא. הצניעות של עם ישראל זה הדבר, של בנות ישראל זה הדבר הכי חשוב בעולם, הכי חשוב בעולם, הצניעות של בנות ישראל הצדיקות. כל אחת דווקא בימים האלה שקשה ושחם ושאין מה לעשות, את מזיעה, תמסרי נפש, תקריבי קורבן, זה הקורבן, אבא, אני מקריבה קורבן, אין בית מקדש, אבל זה הקורבן שלי אליך, אבא שבשמיים. הצניעות שלי שאני מוסרת נפש בשבילך, בעזרת השם אני מבטיחה לכם, אם אנחנו נתאחד, בנות ישראל, אפילו 40 יום, הנה עכשיו ככה השם יתברך, 40 יום אפילו, רק 40 יום, אנחנו נלך כל עם ישראל, ככה כל הבנות ישראל הצדיקות בצניעות, 40 יום ברצף, אנחנו נראה כבר את המשיח צדקנו בעזרת השם ברחמים, גואל אותנו, והשם יתברך אומר די לצרותינו. כי כל מה שאנחנו רואים זה לא הם, זה לא בוא ניתן, לא רוצים ככה, כן, כל היום מאכילים אתכם שטויות. כדי היצר הבא לבלבל אותנו, כדי להראות לנו שיש כוח למישהו במציאות הזאת לפעול עלינו. אבל זה אין שום כוח לאף אחד בעולם לא להטיב לנו ולא להזיק לנו, אלא עם הקדוש רצון השם. אין לאף אחד שום כוח לא להזיק ולא להטיב לנו אם לא הקדוש ברוך הוא. אז אם אנחנו צריכים להבין שכל מה שקורה בעולם זה הכל אנוד מלבדו, זה הכל השם יתברך, ולא לשכוח את זה. לא לשכוח, אדם לא צריך לפחד משום דבר, מפחד ממה? מהעבירות שלו. מזה אנחנו צריכים לפחד. אז עכשיו יש לנו זמן לעשות תשובה, לעורר, אפילו גם אם קשה, להתעורר בתשובה, אבא, אני רוצה, אני רוצה, אני אין, קשה לי, אבל אני רוצה, אני רוצה אותך, אבא שבשמיים, אני רוצה ללכת בצניעות, אבא, תעזור, להתפלל לי על זה, אחותי יקרה, לפחות להתפלל על זה, בעזרת השם יתברך, ובעזרת השם נקווה שהקדוש ברוך הוא יגיד לצרותינו, והחג השבועות הזה, כמו שנשבענו לקדוש ברוך הוא, אז ככה נשבע לו היום, בעזרת השם, שנזכה, בעזרת השם, כולנו, לעשות נחת רוח ליוצרינו ולעשות רצונו כרצונו בעזרת השם יתברך. תודה רבה לכולם, תודה רבה להשם, שיכם בשורות טובות. מי שרואה את הסרטון בבקשה שתפו, זה להצלת עם ישראל, זה להצלת כולנו בעצם, כי כולנו אחים, כולנו ערבים זה לזה. אז בעזרת השם שיהיה כולם בשורות טובות וכל הישועות. תודה רבה לכולם.